הוואי. אבל העובדה היא שהספר הזה לא השפיע. הוא לא השפיע על האקדמיה במדינת ישראל. ואני חולק עליך, אני לא חושב שהסיבה היא הסיבה שרואים את זה כעניין של המשפט הבינלאומי. יש פה הדחקה. ואם הסוציולוג, גיסי זל, סטנלי כהן, כתב ספר States of Denial, זה בדיוק מה שקיים במדינת ישראל. אנשים יכולים להמשיך לדבר על מדינת ישראל כמדינה ליברלית, דמוקרטית, והשלכים לא קיימים. כאילו פיצול אישיות, זאת הבעיה בעניין הזה. אז נכון, אז יש אנשים שכותבים על השטחים, ברור שיש הרבה אנשים שכותבים על השטחים, אבל כאשר אני בא לכאן ואני רוצה היסטוריה של המשפט במדינת ישראל, איך שזה ההיסטוריה של המשפט בתוך תחומי הקו הירוק, זה, אין ניסיון לעשות מה שאני אפילו עושה ובעצם משלב את העניין הזה. וזה מערכת אחת, כן? זה אותו בית משפט, זה אותם יועצים משפטיים. זה אותו צבא, וזאת הבעיה. טוב, תודה לכולכם, תודה רבה.